שלום, המדונלד, יש פה איזה פרזיטית אחת שמתעלקת עליי, פרזיטית שמתעלקת, איזה חמודונת, הופה, הופה, חמודונת, בוא תראו את החמודות שפה, בוא תראו איזה חמודות, איזה חתולות חמודות, גם זאת ישר שולחת ידיים, לא לימדו אותך שזה לא מרומס, ישר שולחת ידיים, יו, איזה חמודות, תראו מה קרה לכם בעיניים דלקת, מה קרה לכם בעיניים דלקת, לא נורא, תחולי ברק זה יעבור, עד החתונה זה יעבור, תביא, תביא ליטוף, ליטוף קטן, ליטוף קטן, איזה חמודורת, איזה חמודורת, יאללה, איזה חמודורת, בואי נלטף, נלטף אותה חמודורת, איזה יופי, איזה חמודה, איזה יפה, חתולה חמודה, אז חתולה גם חמודה, אז חתולה גם חמודה, פחות מקבלת מחברתך, מאחותך פה, היא יותר נחמדה, אבל גם את חמודה, עכשיו החתולה בסוף לא משתתפת, בואי, בואי אליי, בואי, תנו לה, תנו לה, תנו לה גם, תנו לה גם, תנו לה גם, היא מפחדת קצת, היא בסדר, תאכלי מרק, זה יעבור לך. אז שלום חמודה, זהו, עכשיו נגמר הווידאו.